יומן הקפיטון ההיי ברוכים השבים 4-2 לאורנוס תאריך כוכבים המשכתי בחיפוש אחרי תנאי מחיה טובים עד שכמעט ואזלו המשאבים בים קום לחזור הביתה נקלטתי לפנטזיה עליתי קצת למעלה איבדתי גרביטציה פרידה השאיר החור שחור בלב בגודל אסיה אז התחלתי מחדש מול הגלקסיה טס לאן ללא ידוע לבד ולא רגוע הלב מאוד פצוע בכל זאת נוע נוע הגעגוע הוא הכוח הכי גרוע אני לא נלחם בו וגם לא נשאר כנוע ממשיך מחפש עם השיט עם הסטרס מה שבא בשבילי בשבילי זה הבסט הסדר את הווסט כנס לקווסט חפש את הפס שחרר את הברקס ונקסט יו לבדי מבולבל מול הדין מאופן מי אדיר אם בכלל כולנו עבורים בחדר לפעמים זה לא קל אל תרגיש קום לה בוא איתי הפיתונה הלבד שלי המשיך ארבע משהו לשבתאי כוכבים תאריך אין לי שמץ של מושג לאן פונים או מה צריך אני טרמפיסט בגלקסיה בלי מדריך לוקח אוויר ונזכר בלילות הקשים בכולם מחפשים לעשות להרשים לגלות להגשים להאשים ועושים המון רעש יחסית לאנשים עבודים בחלל זום אאוט מבט מעל מבין שהלבד שלי הוא לא לבד כלל תתות צדדים כתות שבטים אורות שלטים מרוב פחדים שכחתי שאני מסוים סוגל להנות מהנוף מהרייד אין סוף לפניי אני לוסט, אני בוס, אני פה, אני חי וואלה קימס ונטסס רק פרסט קלאס כמו זינק סטאר דאסט אני שם גז ביי לבדי מבולבל מול הדין מאופן מי יגיד אם בכלל כולנו עבורים בחדר לפעמים זה לא קל אל תרגיש כולם בואי איתי כולנו עבודים בחלל